תחקיר שערכו אנשי שירותי הכיבוי וההצלה מלמד אותנו פרטים חדשים על הסיבות לפרוץ השריפה בדירת המגורים אתמול בנתניה, שריפה שגבתה את חייהם של שני אחים בני 3 ו-5 בלבד. מיטב חוקרי הרשות הארצית לכבאות והצלה, שימוש באמצעים טכנולוגיים ומהנדס חשמל, קבעו שהתקנת מנורת לילה באופן מאולתר הוא הגורם לפרוץ השריפה. התחקיר עולה שחיבורי החשמל בבית הותקנו באופן רשלני. מעל המיטה בחדר שבו היו שני האחים הותקנה באופן לא בטיחותי מנורה שהובילה להתלקחות המיטה. השן סמיך מילא את הדירה כולה שבה לא היו גלאי השן. אנחנו מבקשים מכל אזרח ואזרח לא לאלתר, לא להתקין מערכות חשמל שהן לא על ידי גורם מוסמך ולא מערכות שעומדות בתקן הישראלי הנדרש. בנוסף, אנא התקינו גלאי השן. תנאי החילוץ היו קשים. תחילה חולצו בעזרת שכנים 4 מילדי המשפחה שהיו במצב טוב יותר, אך בשל מבנה הדירה שבחלקו נבנה בבנייה קלה עם תוספות לא חוקיות, התקשו צוותי החילוץ להגיע בזמן לשני האחים, ומותם נקבע בשעות שלאחר האירוע. הגענו למקום, מיד כבאים הוציאו אלינו שני ילדים, בני 3 ו-5, מחוסרי הכרה, ללא דופק, ללא נשימה. התחלנו מיד עליהם ביצוע החייאה המתקדמת, שכלל תרופות והנשמה. מה שהתרחש פה זה אירוע באמת שהתוצאה שלו היא טרגית. שריפה בבית שרובו הוא תוספת בנייה שלפחות בתחקור ראשוני לא חוקי, אלא אילתור של בנייה שגרם לילדים להיות לכודים בתוך חדר בוער. עיריית נתניה הודיעה אמש שתבדוק את נושא הבנייה הלא חוקית במבנה. זוג ההורים שנפגע גם הוא בשריפה קיבל טיפול בבית החולים לניאדו בנתניה, לאחר שהתאוששו הם השתחררו ועברו לביתם של קרובי משפחה, שם התמודדו עם הבשורה המרה שקיבלו ועם האבל הכבד שנפל על המשפחה כולה.